לקשת. מנקו, כדור הולך למרטין, פנימה לסורקי, סוף סוף, הנעת כדור יפה בין גבוה לגבוה. מרטין פה, אתם רואים אותו בקצה של התמונה, הוא כבר מתחת לסל, נועל את שוחמן מאחורה. זה קצת תקוע, ראשון ה-24 הולך ועוזל, הוא מראה לנו עכשיו 5. אז אדמס מאלתר, מאלתר 2. ולא בהכרח מישהו שיהיה תואם פויטרס, אלא שחקן יותר עם קליעה מבחוץ. תודה, אפרופו קליעה מבחוץ, הנה קליעה מבחוץ. ג'ון דיברטולומיאו. שמתחילה מלחץ מצוין. מור עשה את הדבר הנכון, אתה תוקף את הסל אחרי ששוברים לחץ. אבל אתה יודע, אתה מנסה לא לשבור את הלוח. ניבו! זה ג'וש ניבו, בליגה שלנו זה פאוור האוס. כל זאת מוציא את המקסימום מהאירוע. צירה טובה של ג'יי כהן למטה, וזה, אתה יודע, אתה צודק, זה הליגה שלנו עם חוסר הפיזיות שלנו. ביורוליג זה נראה קצת אחר. פסק זמן, ליאור ליופין, בן מינוס 9. זיו. קרוס אובר, ועוד אחד. מרים שלשה, יפתח, זיו, איזה ביטחון. ואחד הדברים היפים. אנחנו נראה לו האו. זיו עם שלושה אין ריתם, מה שנקרא, תוך כדי התנועה אחורה, זה נותן לך. ניבו חוסם, מתגלגל, הכדור הולך עכשיו לשמיים, ומשם אתם יודעים איך זה מסתיים. נוסע כאן, קודם כל, ניבו עם חסימה טובה מאוד, זה מפתח לכל הדבר הזה, חסימה שמעיפה את סגל מהמהלך, ואז מור הוא בין הפטיש לסדן, לא יודע בדיוק אם לצאת. בשבוע שעבר מול ביירן מינכן, מדד 43, מנקו! על הבאזר, רפי מנקו, מתחיל לצבור אותן יפה. פיק אנד רול, בראון וסורקי, כדור הולך לדיברטולומיאו, זה סוף שעון. מקפיץ את פריצקי ושם לו את השלשה על הפרצוף, פסק זמן של יופין, כי נפתח לו פה הפרש של 19. גם ג'ון דיברטולומיאו בדאבל פיגר, הוא עם 10. לא, סיקוונס להיט. אחד הקשים שיש, אם לא הקשה ביותר, וזה ברצף. זיו לשלוש, יפתח זיו. כל שוב עושה נקודות קלות, גם יפתח מצייצר ונמרח שם על השלטים, למזלו. הספר הטלפונית. גם בנס ציונה אימן. ליאור ליובין, והנה יפתח זיו. יופי של מהלך, חיתוך בתזמון. נראה שהוא נהנה מהדקות שנותנים לו, הנה כאן. חיתוך יפה, ההקפצה הזאת... פריצקי. ניני לא התכוון לחטוף. לא יאמן. לא התכוון לחטוף וחטף.